את ההיסטוריה, להבין איך כל שלב ושלב בהיסטוריה מקרב אותנו לאחרית הימים. גימל אלפים תפיות, 410, שיבת ציון ובניין המקדש השני, ופעילותם של אנשי כנסת הגדולה, במיוחד עזרא הסופר, שחזקו את היהדות לדורות עולם. הם עשו לנו את הסידור, נוסח התפילה, הם יסדו לנו את השיטה המסודרת של תורה שבעל פה, זה היסודות של המשנה. הם גם כן לימדו אותנו איך להחזיק מעמד בשעה קשה, כי זה אנשי כנסת גדולה שהחזירו את עטרה ליושנה, כי עם ישראל התייאש, אמר בגלות לרב שמכר את עבדו, כלום יש לו עליו משהו, או הבעל שגירש את אשתו. הם אמרו, אנחנו חלילה כמו שהקדוש ברוך הוא גירש, היינו בבחינת אישה של הקדוש ברוך הוא כביכול, דוד וראיה, גירש אותנו, שלח אותנו לגלות. אז הם לימדו אותם, לא, שאנחנו אדרבה. זה אף פעם שירמיהו ודניאל לא אמרו את כל, כן, לא אמרו את כל השלושה הביטויים שמשה רבינו אמרם, הם לימדו אותנו שאדרבה, אלה הם גבורותיו, אלה הם גדולתו. והם חזקו את רוח היהדות ובנו אותנו מחדש. חזרנו לארץ ישראל, אמנם לא זכינו להיות גאולה שלמה, כי לא, היהודים, לא כל היהודים באו, וגם עזרים נישואים גויות. אז לכן הגדלות של בית שני לא הייתה מלאה, אבל בכל זאת זה ייסד לנו לדורות עולם את היכולת לעמוד את 2000 שנות הגלות שהיו לאחר מכן, ייסדו לנו אנשי כנסת הגדולה בבית השני. עם ישראל חזר לארצו, גם האומות התפעלו מהיהודים, זה השפיע עליהם כמסופר ביומן. אלכסנדר מוקדון, שכבש את המזרח התיכון, בהתחלה הוא מוסט על ידי הקוטים, על ידי השומרונים, כשהם עזרו לו, הם בגדו בהבטחה שלהם למלכות פרס, הם ראו שהוא מנצח, עברו איתו, הכהן הגדול לא הלך איתם. הכהן הגדול היה נאמן לברית עם הפרסים. בכל זאת, רצו להרחיב, אז הוא בא ואחר כך שכנע אותו, אמר להם, אדרבה, תראה כמה אנחנו נאמנים, אנחנו לא בוגדים. כל זמן שאנחנו היינו תחת שלטון פרס, היינו נאמנים לו, עכשיו שאתה שולט, אנחנו נאמנים לך, והשומרים אתה לא יכול לסמוך, וככה הם הפכו את הקערה. ואז אנחנו מצאנו שכשפגשו בשמעון הצדיק, הוא ירד מסוסו, השתחווה לפניו, לראותו את גדולתו הרוחנית. וגם תלמי, מלך מצרים, ביקש מהכהן הגדול שבירושלים, שישלח לו חכמים לתרגם את התורה ליוונית. אז זאת אומרת, אסכם ככה. תחילת הבית השני, בעיקר היה, אנשי כנסת הגדולה חכמו את התנ״ך עם הלווים, יחד עם הלווים האחרונים. הם היו חכמי ישראל של תורה שבעל פה, איתם עוד היו הלווים האחרונים שהם חכמו איתם את התנ״ך. זה מה שאנחנו אמרנו, יסדו את סידור התורה שבעל פה את המשנה, ערכו את סדר התפילות והברכות. כך, הבית השני העמיד לנו את הכלים וגם העביר את המסר לאומות העולם. איפה זה היה? ג' ת"ע, 283 לפני שבעת הנוצרים. תלמי פילדלפוס, כשמלכות אלכסנדר התפוררה, נחלקה, אולי להתפוררה, נחלקה, היה מלכות מצרים תלמי, התלמיים הלכו על מצרים. תלמי פילדלפוס הורה לתרגם את התורה ליוונית, וכינס לשם כך 72 זקנים וכניסם ב-72 בתים, ולא גילה להם לשם הכניסה. ונכנס לכל אחד ואחד ואמר להם, כתבו לי תורת משה רבכם, נתן הקדוש ברוך הוא בלב כל אחד עצה, והסכימו כולם בדעת אחת. אותם הפסוקים, והכוונה של 10 ראשונות של האירוע היוונים בתור, כאמור במסכת מגילה. עכשיו, יש פה להסתכל על העניין הזה, מה זה שייך לנו? התורה זה לא טוב. אני אומר ככה, ואף שאנו צמים בימי התרבות, שהיו אז ימי חושך. למה זה, חז"ל אומרים שזה היה קשה כחטא העגל. העדים התחילו ללמוד את התורה דרך תרגום זה במקום ללמוד במקור. כמו שאמרו מסכת סופרים, שלא יכלה התורה להתרגם כל זאת כך.
לכן היה קשה איזה יום כמו שנסע ברגל. מה הכוונה לפי איך שאני הבנתי את המאמר הזה? על פי הזוהר. הזוהר כתוב כך, שהעגל היה חציו שור כנגד עשיו והנצרות. חציו שני היה חמור כנגד ישמעאל האסלאם. זה היה בכלל הצרה של התרגום. למה? כי על ידי התרגום הם הצליחו להגיע אל התורה. בלי התרגום הם לא הכירו את התורה. זה היה מיוחד לנו. והאסלאם והנצרות מכוח התרגום הגיעו לעולם. מכל מקום, לאומות העולם זה הועיל מאוד. כיוון שזה הביא להתפשטות האמונה בכל אחד, ולא דברים מועילים. ומתרגום זה, התרגום ה-70, תרגמו אומות את התנ"ך לכל שפה שיהיה בספר נדפס. אם יש ספר נדפס באיזה שפה, זה התנ"ך. אין ספר ששפה שנדפס ואין בזה תנ"ך. לכן הם גם קוראים לתנ"ך ספר הספרים. וגם כדאי שנשים לב לעוד עמדה היסטורית. הספר הראשון בעולם שעלה על מרבש הדפוס היה התנ"ך בשפה הלטינית, שהיא שפת החרבים של אומות העולם אז. בספרי נועם דגולה העתקנו הרבה דברים מחכמי אומות העולם, שהם דיברו כמה התנ"ך השפיע על העולם כולו, על האנושות כולה, לא רק על עם ישראל. ג' תק"ו צדיק ז', חלוקה. ניצחון החשמונאים על יוון האלילית. החשמונאים עשו נפשם על התורה, וזה השפיע לעם ישראל לכל דורות עולם, וגם על האומות. ואנו מדליקים היום את נרות החנוכה גם בפתחי הבתים. למה? כדי שגם עכשיו הנס יאיר גם את חייהם של הגויים. אומנם בהלכה יש כאלה שזורים שעיקר מצוות פרסום הנס זה רק בישראל, אבל אחרים אומרים, כמו ספר תשובה מאהבה של הנכד של החתם סופר, הוא כותב שאמר שהתגדלתי וקדשתי לימים רבים, שנרות חנוכה זה נועד גם לעולם הגדול. ובאמת חב"ד מדליקים היום בכל מיני כיכרות של ערי הבירה של העולם המערבי נרות חנוכה. בימינו ישנם הרבה גויים שגם הם מדליקים נרות חנוכה, כמו בבית הלבן, בקרמלין, הגויים גם כן היו מדליקים. עכשיו, ג' ת' 68 ספירת הנוצרים, חורבן הבית השני. והמדרש מסופר כך, בכך. אמר רבי יהודה בשם אברהם, מעשה היה ביהודי, שהיה חורש עם פרתו את שדהו ביום אמר שחרב הבית. לפתע החלה הפרה לגאות. התחילה לעשות קולות, כנראה אולי קולות עצובים משונים. עבר שם הרבי הבקי בשפת הבהמות ושאל את החורש, לאיזה אומה אתה שייך? הוא ענה, אני יהודי. אמר לו הרבי, יותר מחרשתך פרתך, כי בית המקדש שלכם עכשיו נחרב. היהודי שאל אותו, מנין לך זאת? הוא ענה, מגעיית פרתך. והנה הפרה שוב געתה. חזר הרבי ואמר לו, חזור ואסור פרתך מחשתך, כי אתה נולד המשיח שלכם. אותו יהודי חקר עד שמסר מי שנולד אז. כבר כתבנו למעלה בחורבן הבית הראשון, מה זה מטרת הגלות. גלות זה גילוי שכינה לעולם. חורבן הבית השני דבר בלט עוד יותר. טיטוס, שנפל עמו מכלי המקדש וחקק בשער הניצחון את הסמלים של אותם, המנורה בולטת שם יותר משאר הכלים. למה? כרמז. הוא חשב לומר בזה שאור היהדות הוא בא לרומי. ובאמת, באותה תקופה, אחרי החורבן, התלוננו הוגי הדעות רומיים, כי היהודים כבשו את רומא ולא להפך. למה? כי רבים מבני האומות, מבני רומא, הושפעו מהיהודים, התחילו לשמור מצוות רבות של היהדות. אבל כמו שהמציאות היא שהמנורה של קשת טיטוס איננה מנורה אמיתית, כיוון שהבסיס שלה נשבר בדרך ונפל לים ושמו בסיס רומי. חלקה התחתון הוא אלילי, גם זה רמש. הרומאים נתנו רק חלק מהיהדות, הרכיבו אותה לבסיס האלילי, וזהו מה שיצר בסוף להבנתנו הרבים את הנצרות, שמרכזה ברומא בעתיקה. ג' שלושים שנה, מה היה? יבנה וחכמיה. אחר החורבן נרחב הכל לכאורה, לא. רבי יוחנן בן זכאי זכה להעמיד את היהדות על רגלה, איך? הוא ביקש מאספסיאנוס את
שירשה לו את יבנה וחכמיה. אומרים ההיסטוריונים, אילו ידע אספסיאנוס, שזה כוחה של עם ישראל, שבית המדרש זה לא סתם איזה מין אוניברסיטה, את אקדמיה, אלא היה יודע כמה זה כוחו של עם ישראל, התורה לא היה מסכים בזה. וזה מה ש... אז רבי יוחנן בן זכאי עשה מה שעשו אנשי כנסת הגדולה, כמו שעשה כנסת הגדולה, חיזקו את היהודים בעת החורבן הראשון, יחזיר אותה ליושנה. רבי יוחנן בן זכאי זכה להחזיק אותנו במצב הקשה אחרי החורבן, שלהפך, הוא עשה כל מיני תקנות מהרה בני המקדש, כדי שלא נתייאש. אחרי החורבן, מה היה דבר גדול? 170 לספירה בערך. רבי יהודה הנשיא חותם את המשנה. רבי יהודה היה מצאצאי הלל ומשרשלת דוד המלך, זכה לגדלות בתורה ולאושר, וגם ליחס אוהד מהשלטון הרומי. הוא ניצל זאת לסכם בדברי התנאים שהיו לפניו ובדורו, איך? על ידי שאסף את חכמי דורו, הוא היה עשיר גדול, הוא יכול היה לאסוף את חכמי דורו אליו, ויחד ערכו וחתמו את המשנה. מה היא המשנה? היא יסוד הגמרא, שהגמרא היא האוסף העיקרי של התורה שבעל פה. ועל פיה, על פי הגמרא, נוסדו פסקי הלכות של הדורות הבאים. המילים תלמוד בבלי מלמדות עד כמה גלות בבל הייתה חלק חשוב בעברת היהדות מהחורבן, לצלוח את הגלות עד לימות המשיח. כדאי שנשים לב. מה קורה, ברוך השם, כל כמה שנים, שיש חגיגות השס. כשגומרים היום את הדף היומי, כל 7 שנים בערך, החגיגות הגדולות בשנים האחרונות, זה מראה כמה תלמוד בבלי חשוב לעם ישראל. אז חגיגות סיום השס הנערכות בסיום לימוד דף היומי ממחישות עד כמה תלמוד בבלי היא כדבר חשוב מאוד לעם ישראל. גם בחגיגה האחרונה, יש לי שכן לא דתי, הוא עבר ליד החגיגה, את החגיגה הגדולה. הוא בא מלא התרגשות לספר לנו על מה שהוא ראה שם. ב-219 זה בבניין התחדשות הישיבות בבבל. אמנם כל הזמן היו תלמידי חכמים מבבל, אבל לא ניכר. למה? כשמרכז התורה בארץ, אז הגולה הופך להיות משנית, וכאילו דף לבן יורד אל ההיסטוריה של בבל. וגם היום, ברגע שהתורה חזרה לארץ ישראל, היום עיקר התלמידי החכמים הישיבות, עיקר התורה פה בארץ. הספרים מתחברים פה, גדולי הדור כאן, נחוץ לארץ, שצריכים תשובה על שאלות, הם שולחים לכאן, ולא להפך. בהתחלה עוד היינו שולחים לגדולי התורה של חוץ לארץ. עכשיו המרכז היהודי זה כאן, אז הם שוכרים לכאן את השאלות. רב שמואל, תלמידי רבי יהודה הנשיא, חזרו לבבל, הם היו ילידי בבל, וחזרו לבבל, מתי? כאשר החלו הרומאים לעצר את צעדיהם של לומדי התורה בארץ. מתי? כשהתחילו לקבל עליהם את הנצרות. ואז החלה הפריחה המחודשת של בבל. נכון שעוד לפני כן היה גדולי תורה, אבל כל זמן שארץ ישראל היא מרכז, יורד מסך היסטוריה על בבל, כמעט שלא נשמע עליה. רק כאשר המרכז התורני בארץ איבד כוחו עולה קרנה של הגלות. מאז עד סוף תקופת הגאונים, הייתה בבל מרכז התורה של האומה, דבר דומה למה שקרה לבבל, כשהמרכז, מה שאמרנו עכשיו, שארץ ישראל היום הופך להיות המרכז, הפך כבר להיות המרכז של עם ישראל, אז הגולה דועכת. הסייעתא דשמיא בגלות רק כשאין ארץ ישראל. כשארץ ישראל קיימת, אז עיקר השכינה שורה כאן. ד' אלפים. הגענו לד' אלפים. אמנם פה כבר הגענו יותר מאוחר. ד' אלפים תפתא, זה היה ג' אלפים תפתא כבר, טעות כשכנתו דפוס. עכשיו ד' אלפים. הנצרות באה לעולם
בג' תו סמך, אסלאם, ד' שיניים ח'. וזה יוצא ככה, אני חושב שזה הכוונה, מה שגמרא אומרת, טלב אליהו. 6,000 שנה יהיה העולם במתכונתו הנוכחית. 2,000 תוהו, 2,000 תורה, 2,000 ימות המשיח. בעוונתנו, אומרת הגמרא, יצאו מה שיצאו. רש"י פירש מה זה יצאו, יצאו שהמשיח עוד לא הגיע. אבל לפי הרמב״ם יש עוד פירוש. הרמב״ם מסביר שהנצרות והאסלאם הם דרך למשיח. זאת אומרת, זה כנראה כוונת הגמרא. ואני אצטט את לשון הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות מלכים, פרק י"א, הלכה ב', כותב כך: מחשבות בורא עולם אין כוח באדם להשיגם, כי לא דרכינו דרכיו ולא מחשבותינו מחשבותיו. כל הדברים האלו של ישוע הנוצרי ושזה ישמעאלי שעמד אחריו אינם אלא ליישר דרך למלך המשיח, ולתקן העולם כולו לעבוד את השם ביחד, שנאמר כי אז אפוך אל עמים שפה ברורה ולקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. בימינו יש רמז, האנגלית היא שפה נפוצה כמעט בכל הארצות מכירים את האנגלית. וגם המחשב זה 1-0, זאת אומרת, אולי זה הכוונה, פה מתחיל הקשר של תיקון כל דור הפלגה. שדור הפלגה היה צריך לפזר את האנושות, לחלק את העמים. פה אנחנו רואים שהעולם מתחיל להיות כאילו כבר גלובלי אחד, כבר אחד קטן, כל העולם מקושר עם המחשבים וכל זה. מעניין, השפה האנגלית, הסתכלתי על הגימטריה, הופתעתי, כתוב, התחלת דיבור לה. למה? כי בזה אנחנו מלמדים את העולם. הספרים היום של עם ישראל, חלק גדול מאוד, נתפס בשפה האנגלית, וגם הגויים מושפעים מכך. עכשיו, הרמב״ם, אני ממשיך את לשונו של הרמב״ם. כיצד? איך אנחנו אומרים שהנצרות והאסלאם עזרו לקרב את האנושות לקראת המשיח? כיצד? כבר נתמלא העולם כולו מדברי המשיח, ומדברי התורה, ומדברי המצוות. ופשטו הדברים באים רחוקים ועמים הרי לב. הם נושאים ונותנים בדברים אלו ובמצוות התורה. אילו אומרים מצוות אלו אמת היו וכבר ביטלו בזמן הזה ולא היו נוהגים לדורות. וכשיעמוד מלך המשיח באמת ויצליח וירו וינשא, מיד הם כולם חוזרים ויודעים ששקר נחלו אבותיהם ושנביאים ואבותיהם ביטלו. אנחנו רואים ממש את המציאות. הנוצרים תרגמו את התנ״ך לכל השפות שבעולם. המוסלמים גם העתיקו הרבה דברים מהתורה, אמנם בצורה מזויפת, מסולפת, אבל בכל זאת ככה הם פרסמו הרבה מיסודות של האמת בעולם. הרבה דברים אמיתיים הם פרסמו, וגם צמצמו את האלילות בעולם. ופה אנחנו חוזרים למה שדיברנו כמה פעמים. ישראל, שאמרו נעשה ונשמע במועד הר סיני, זכו אז לשני כתרים, אחד כנגד נעשה, ואז הנעשה אומר הרמח"ל, כתר שניטל מעשיו, השני כתר כנגד נשמע שניטל משמעאל. לאחר כתר ההגה ניתנו מהם הכתרים, הוחזרו לכאורה להם. אמנם הגמרא אומרת שזה ניתן למשה רבינו, משה רבינו תרגם את התורה לשבעים לשון, אבל לפי הזוהר, משמע שזה חזר למקום שמשם זה נלקח. כי הזוהר אומר שהעגל היה חצי השור, כנגד עשיו, חצי חמור שנגד ישמעאל, זה הנצרות והאסלאם. ועוד, חטאנו גם בחטא המרגלים, ולכן נענשנו להתפזר בעולם, ככתוב, ועולם חי אני, וימלא כבוד השם את כל הארץ. מה הכוונה? שהיות מלאת הארץ נרגמה בחטא זה, אז שלא רצינו לבוא לארץ. לכן מארץ ישראל לא יכולנו להשפיע על העולם כולו, והיינו צריכים להתפזר בעולם כדי שילמדו מאיתנו, שבגולה יראו אותנו רגועים וילמדו מאיתנו. וזה מה שאנחנו אומרים תמיד, שלכן הם קוראים לנו ישראל ולא ישראל. למה ישראל ולא ישראל? בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה אותם כאילו זרעים באומות העולם. אין אדם
זורע שאה, אלא כדי לקצור כמה קוראים כך. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לגולה כדי שילמדו מאיתנו הגויים ויתבהרו. חלק גרי אמת, בעיקר גרי בני נוח. אז זהו, עכשיו אנחנו עוברים כבר לתקופה קרובה אלינו. הנצרות והאסלאם כבר קיימים ואנחנו נמצאים תחת הספרדים, תחת האסלאם, אשכנזים תחת רומי, זה בבל זה רומי, ואנחנו זה כך. עכשיו אני מתחיל, בבל הייתה עד התקופה העיקרית, הגמרא, המשנה זה ארץ ישראל, הגמרא זה בבל, והמפרשים שנתפסים על הדף של הגמרא זה רומי, זה אשכנז. ופה אנחנו מתחילים לדבר על שנת 1020, זה רבינו גרשון, סוף חייו של רבינו גרשון מאור הגולה, מזמן זה ואילה. מתחילה תקופת גדולי אשכנז, בעיקר רש"י בעלי התוספות. בתחילה עוד היו גדולי עולם מצד הספרדים, אבל אחר גיבוש ספרד ניכרת יותר פעילותם של גדולי אשכנז. רש"י והתוספות הם מפרשי התלמוד בבלי ונתפסו על הדף והגמרא. אז כך נוצר דבר נפלא, הדף בנוי על המשנה שחוברה בארץ, בעל הגמרא שחוברה בבבל. בסוף המסכת נתפסו דברי הרי"ף שמסכם את דברי הגמרא להלכה ויסוד הרמב"ם והשולחן ערוך שהם גלו ספרד. ועל הדף נתפס פירוש רש"י בעלי התוספות שהם נגלו טרום מצרפת ואשכנז. ולכן הגולים בארצות האסלאם מכונים ספרדים, כי שלמות גלות בבל הייתה בספרד. הם הגיעו מצפון אפריקה עד ספרד, ושם היה תור הזהב של עם ישראל, ושם הראשונים היו. ובסוף ספרד הגימטריה של השמד, שהכריח אותם להשתמד, מעניין הגימטריה. ותחילת פעילות יהודי רומי לדורות הייתה באשכנז. לכן, היהודים שתחת גלות רומי שאיזה נוצרות מכונים בשם אשכנזים. כך, שהגמרא מאחדת את כל הגלויות, גם בשולחן ערוך אנחנו רואים אותו דבר. באותו דף, חלק ממנו הם דברי בית יוסף הספרדי, וחלק דברי הרב האשכנזי, ללמדנו כי התורה מחברת את כל חלקי האומה. וכשם שבמעמד הר סיני היו צריכים ישראל להיות כאיש אחד בלב אחד, כך לדורות, הספר שעל פיו חי עם ישראל צריך להיות כולל לכולם. אשכנזים וספרדים, ולא רק זה, אלא יש היום נושא כלים, המשנה הברורה זה אשכנזי, כפוכם זה ספרדי ושתילי זיתים זה תימני. עכשיו תתנו, זה המסע הצלב, מלחמות הערבים על ארץ ישראל. שלוש פעמים היו מסע הצלב של הנוצרים לכבוש את הארץ מידי המוסלמים. וגם היו מלחמות הפוכות, נגד, שצלח הדין נגד, נגד הנוצרים. מסעי הצלב שהלכו לארץ ישראל עברו על קהילות היהודים באירופה, שהם הצטרבו לעמיר דתם, הם עשו את נפשם על קידוש השם. וכתוב, כי עליך הורגנו כל היום נחשבנו כצאן תפרח. היהודים באשכנז מסרו את הנפש מאוד, וזה חיזק את עם ישראל לעולם. כל מסירות נפש של קידוש השם חיזקה את עם ישראל. כמו שאצל החשמונאים היה המסירות נפש חיזקה את היהדות, ככה באירופה מסעי הצלב אמנם זה היה חורבן, אבל החורבנות האלה חיזקו אותנו. נוסף לכך, העובדות שלא הנוצרים ואף לא המוסלמים כבשו את ארץ ישראל אבל לא הצליחו להתבסס בארץ. המוסלמים שלטו בארץ הרבה זמן, לא הצליחו לבנות כאן יישוב. הארץ נשארה שוממת וממתנת לבניה, כמו שכתוב ושבו אויביך עליה. ועוד יותר, המלחמות האלה הוסיפו לחורבן של הארץ. כל מלחמה ומלחמה, אפילו שהם התיישבו פה, זה רק הרס יותר ויותר כדי להדגיש לנו שארץ ישראל מחכה לנו, אף אחד לא הצליח. עכשיו רק סתם, דרך אגב, אני מוסיפים את ההערה הזאת. תפילת אב הרחמים, מה שאנחנו אומרים על בני אשכנז, בתפילת השבתות, נתקנה אחר השחיטה שערכו נושא הצלב ביהודי אשכנז. קהילת יור אף התאבדה כולה כדי שלא ירצו להמיר דתם. מעשי הצלב והגזרות שבאו אחרי כן, כמו שרפת התלמוד בצרפת, הביאו לכך שהרבה מגדולי ישראל, ביניהם רבי יונתן מילוני לרש משאנץ, עלו לארץ, חלקם לעכו, חלקם לירושלים. אמנם, יישוב זה של אותם רבנים לא התקיים לזמן נוסף, מכל מקום כנראה זה התחיל לחזק את הקשר של האומה לארץ. מסעי הצלב גם הביאו לכך שיהודי אשכנז הבינו שאין להם עסק עם הנוכרים, וכי ההיבדלות מהם נחוצה
כך, על יהודי אשכנז שמרו על עצמם יותר משיהודי הספרד, בגלל שהם עברו את הצרות הגדולות האלה. אשכנזים עברו הרבה יותר מסירות נפש, לכן הם היו יותר חזקים. ואת היהדות החדשה בארץ בנו אשכנזים, בגלל שהם היו כבר מנוסים עם כל מיני צרות. דל 1096, סוף חיי הרמב״ם. הרמב״ם. הרמב״ם היה רופא של צלח הדין, אז הוא היה מלך של מצרים, המוסלמים. הוא היה קורדי שמרשל במצרים, היה מלך של מצרים, והרמב״ם היה רופא שלו. הרמב״ם עסק, מה עשה? דאג לחידוש היישוב היהודי בירושלים, אחרי טבח סבנים, כשהסבנים כפשו את ירושלים הם שחטו את כל היהודים שם. בעיקר אחר כך מה היה? הוא ניצח את הקראים שבמצרים, זה היה חשוב מאוד. לשמור אותנו לדורות, כי הקראים במצרים היה להם כוח גדול מאוד והשפיעו הרבה מאוד על היהודים שם. הייתה סכנה גדולה ליהדות. הרמב״ם ניצח את הקראים במצרים. ועם התשפעתם הוא גם מודד יהודי תימן שנרצו להודות לדברים מוסלמים, כמו כן נגרותה בניין המשיח וספרי ההלכה שלו בניין נעני המקדש ואחרית הימים, היו חיזוק גדול לקראת ההתמודדות עם הקשיים שבדרך לקראת אחרית הימים. 1263, עליית הרמב״ן לארץ. מה היה? הרמב״ן הכריח אותו להתווכח עם אומר, והוא ניצח אותו. ואחרי שהוא ניצח אותו, היה סכנה גדולה לו, שהקנאים הנוצרים לא ישלימו עם כך, והוא יהיה בסכנה, אז אמרו לו, הציעו לו לעזוב את ספרד. הוא עזב. לאן הוא פנה עלה לארץ? בואו לארץ, ודבריו על ארץ ישראל עוררו וחיזבו את הקשר לארץ. אני טעים, תמיד טוען שאני הולך עם המשיח מזמן הרמב״ן. מזמן הרמב״ן אני מרגיש שזה התחיל ההתחלה יותר ממשית, התקרב לקראת הגאולה. מה הוא עשה? פסק ההלכה שלו בהשגתו לספר המצוות של הרמב״ם. הרמב״ם לא מנע את מצוות יישוב הארץ בכלל תרי"ג, והרמב״ם מוכיח כי מצוות זו קיימת בכל הדורות, היא חובה לרבוש את הארץ ולהשבה וליישב בה. כמו כן כתיבתו על מעלת הארץ, כמו דבריו על הברכה שהארץ שוממת בהיותה בידי האויבים, שהאויבים לא ימצאו במנוח, הוא ישתמש במה שהספרה אומר בפרשת בחוקותיי שכתוב ושמעו אויביך עליה. בעקבותיו על הארץ היה לו השפעה גדולה, לכן השפעתו בעניין הארץ גדולה יותר מהקבוצה הגדולה של בעלי התוספות. עלו 300 בעלי התוספות, אבל אנחנו בהיסטוריה לא הרגשנו כל כך את העניין שזה מקרב אותנו לגאולה, כמו הרמב״ם. כי הם לא עסקו באופן בולט בעניין הארץ. גם הוא סיפר על הקבורה שלו שיהיה בארץ, וגם כן הוא עשה דבר גדול. 1439, מה היה? המצאת הדפוס, גוטנברג. אחת המהפכות הגדולות בתרבות האדם היא המצאת הדפוס. עד אז הכל נכתב בכתב יד והם מצוי רק אצל יחידי סגולה. ולכן גם דבריהם של יחידי סגולה עבר לדורות הבאים. השפעה דברי רוב האנשים הייתה מצומצמת מאוד. הדפוס שינה את העולם. הספר הראשון שנתפס היה תנ"ך בלטינית. בשפת חכמי האומות באותה עת. לעומת זאת, הספר הראשון בלשון הקודש היה פירוש רש"י לתורה מבלי תורה. אם היה עם תורה, אז היינו חושבים שזה נתפס בדרך אגב של התורה. אבל כיוון שזה נתפס רק רש"י בלי חומש, הובלטה חשיבות התורה שבעל פה לעם ישראל. אמנם, במקביל, בעוונותינו הרבים יש לנו כלל, זה לעומת זה עשה לו. אם הדפוס היה, הדבר הראשון שהדפיסו בדפוס היה דברים קדושים, את התנ"ך, רק הפירוש רש"י, אבל מה קרה בסוף? מקביל לקדושה לתועלת, הפך הדפוס גם מכשיר לחומר שלילי ביותר שהתפרסם ומפרסם על ידו. אך כך היא העובדה, זה לעומת זה עשה אלוקים. כשהייתה נבואה, היה למותה יצר של עבודה זרה, וכן משאר דברים. כי הבחירה חייבת לאפשר בשווה את ההחלטה כצרתים לו, כדי שהבחירה של אדם תהיה חוקית. יחד עם הדפוס שהביא התפשטות חוכמת התורה בעולם, הדפוס הביא את ההפר גם כן. את הכפירה ואת הרוע לעולם. רי שנון ב' 1492, גירוש ספרד.
גירשו את היהודים מספרד, 1492. הגיעו היהודים, חלק חשוב מהם, זאת אומרת, לא במספר, אלא בכמות. קטנה, אבל איכות גדולה. הגיעו לצפת. זה היה שנתיים אחר חצות הלילה השישי. נגמרה גלות מפוארת, שהשאירה עושר רוחני רב, גדולי תורה, משוררים, אנשי מדע, רופאים, תוכנים מאוד. בתשעה באב של אותו שנה יצאו אחרוני הגולים בראשם דון יצחק אברבנאל לפורטוגל. ובאותו יום הפליגו ספינותיו של קולומבוס לחפש דרך להודו ומצאו את יבשת אמריקה. גולי ספרד, שלא רצו להמיר דתם כי ספרד בגימטריה זה שמד, התפזרו בכמה ארצות וחלק חשוב מגדולים הגיע לצפת שבגימטריה 570 כמניין הגימטריה של המילה תקע. סמל לתחילת הגאולה שבא לשם, כך אומר אריזה. בצפת היה מרן הבית יוסף שחיבר את השולחן ערוך שעל פיו חיים עם ישראל. והשגחה העליונה צירפה לספר השולחן ערוך את הגאות של הרב משה מנהגי ידותה שלה. כך, התאחדו שתי הגלויות בבל ורומי. גלות ספרד שהייתה בשנת ראשונה עם בית שהיא בגימטריה 252 שווה לגימטריה של המילה מזרה, מפזר. על כך אמרו את הכתוב. מזרה ישראל לא יקבצנו. עצם הפיזור הזה, זה היה התחלת הקיבוץ לכאורה. כך אנחנו מפרשים את העניין. מזרה ישראל הוא יקבצנו. בצפת גם לימד אריזל את רפאי ביטל את שיטתו בקבלה שהתקבלה בכל תפוצות ישראל. אז קיבלנו שני דברים. גם המקובל הגדול, המוישי קרדבר היה שם קיבל את ספריו החשובים, רב שלום אלקבץ קיבל שם תפילות אחד דודי, שהוא שיר מלא כיסופי הגאולה. הרבה גדולי ישראל אחרים היו שם, חידשו את השמיכה, ובעבודותינו עדיין לא הגיע הזמן לזה והיא נפסקה, כעבור זמן לא רב השמיכה. אבל דבר אחד כן קרה, בצפת נגמר עיקר התיקון של גלות בבל. יהודי גלות האסלאם הם בני גלות בבל. עכשיו כך, היות עיקר גדולת בבל בסופה הייתה גלות ספרד, לכן נקראו בני גלות האסלאם ספרדים. ומני אז, הם גמרו את התיקון שלהם בצפת, אז אין השפעתם מתפשטת על כל האומה. ובני גלות רומי, הנתונים בגלות הנושאים פועלים בדברי הכלל, כמו חסידות, תורת המוסר, עולם הישיבות, חינוך הבנות, בית יעקב, חובבי ציון ועוד. ולכן גם הנהגת המדינה נתונה בעיקר בידי יוצאי גלות רומי, בני אשכנז. זוכרים בשם זה בגלל שתחילת השפעתם הרוחנית, רבי גרשון רש"י תוספות היו שם, אשכנז. וגם מעניין שמגילת העצמאות אין חתימה של ספרדים, רק אשכנזים. זאת אומרת, כי זה, אבל בעמנותינו, זה מה שיצא, לא זכינו וזה מה שקורה היום. באותו זמן, באותו תשעה באב, אמרנו, הפליג קולומבוס, שכפי שיש מסורת היה בין היהודים הנוסעים שגרו באיטליה, ועוד אנשי סרטו שיוניסו, מטרתם הייתה למצוא מקום, שבו יוכלו להתקיים כיהודים, וכן מצאו את יבשת אמריקה שבמשך הזמן נוצרה במדינת ארצות הברית, שהפכה להיות מקום מקלט ליהודים רבים. ואף כי עיקרם של יהודים היו עכשיו, עיקרם בני גלות רומי ולא בבל, אז אמנם עכשיו משותפת למדינת ישראל והרבה דברים, גם עזרה רבות ליהודי העולם, הג'וי היה שם. עד שהחפץ חיים היה סבור שבזכות זו לא תהיה מלחמה על אדמת ארצות הברית, אף כי הייתה מעורבת בהרבה מלחמות, עד כי היא מכונה שוטר העולם. בארצות הברית ישנו כיום הריכוז הגדול ביותר של יהודים בגולה, והם מסיימים בכספם בישיבות ולשאר צרכי האומה ומפוזרים בכל מקום שזקוקים לסיוע כמו הג'וי ושאר ארגוני החסד. 6 מיליון יהודים שהיו שם בשעת השיא, מספר כפול של 10 פעמים יוצאי מצרים. יוצאי מצרים היו 60 ריבוא, ושם היה, יש להבדיל גם כן, מדינת ישראל כרגע, גם מצויים כמספר זה, וגם להבדיל בין החיים לחיים, נהרגו בשואה כן מספר זה. למה? כי 60 ריבוא הוא מספר רוחני בעל משמעות לגאולה, ככתוב בספר וכל התורה. לסיכום, גלות בבל הסתיימה אחר חצות הלילה השישי של האלף האחרון, לכן אין קהילות ממשיות של עדות המזרח בגאולה. אין הם וגם. אין הם מעבירים שום שפה גלותית לצאצאיהם, שלא כיידיש שמביא גולי רומי. גם שמות ערי הגולה לא עברו על ידם לארץ, אף שנאמר כי עתידים בתי כנסיות ובתי מדרש של הגולה יקבעו בארץ. גולי רומי, אשכנזים בלבד עשו זאת. הם עדיין לא גמרו את התיקון שחייבים לעשות.
פה אני רק הבאתי רשימה קטנה מאוד, קטנטנה, רשימה חלקית ביותר של ישיבות חסרות אדמו"רים שבאז, פונוביץ', סבוטרי, גונדה, קמניץ, מיר, גור, ויז'ניץ, סדיגורה, סלונים, ועוד ועוד. עכשיו אנחנו הולכים לגזרות תחתת, 1648-49. באוקראינה וסביבותיה היה מרד של הקוזאקים, ועלה לעשות פוגרומים ביהודים שמסרו נפשם על קידוש השם. השחיטות היו נוראות, ונקבע יום תענית בכף סיוון בגלל הערך של יהודי נמירוב, שנשרפו כולם בבית הכנסת המקומי באותו תאריך. מאורעות אלו הגבירו את הציפייה למשיח. כעבור זמן לא רב באו לעולם באותם המקומות שני גדולי עולם, בעל שם טוב שנולד בשנת תס"ח, ואחרי כן הגאון מווילנה שנולד בשנת תפ"א, שהאירו את העולם ויש לו שם, וגם עוד לפני זה יש אש"ח, הת"ז, שהיו בתור הגזרות. נסק להשולחן ערוך, אש"ח, הת"ז היו אז, ועבר עליהם כוס התרעלה, וזכותם לבאר את השולחן ערוך אולי בגלל אותם איסורים. כמו שבאמת החפץ חיים אמר, כל פעם אחרי שסבלנו עם ישראל איסורים, הייתה פריחה רוחנית. 1700, הגענו לשנת 1700. עליית רב יהודה החסיד, בראש יותר מ-1000 איש, פעם ראשונה שקבוצה ענקית של יהודים, זה היה נקרא קבוצה ענקית 1000 איש, עולים לארץ. רב יהודה החסיד עלה לארץ מהעיר שדניץ. 150 איש בדרך מתו. הוא התחיל עם 150 איש. בדרך נוספו עוד 1,500, הגיעו לארץ 1,000 מהם. זאת הייתה העלייה הגדולה ביותר באותם הזמנים. על אף שהעלייה הזאת נחלה כישלון חרוץ. למה? הם לא הכינו תשתית כלכלית לקיומם. הם באו רק בשביל רוחניות, זה לא ככה, כתוב אם אין קמח אין תורה, הם לא דאגו לקמח. מה קרה? הם באו לארץ, נבו כספים מערבים, כי האמינו שכספי היהודים בחוץ לארץ יממנו את תשלום החובות, לא כך היה. ואז הם ברחו מן הארץ, והערבים בעלי החובות הרסו את בית הכנסת שבנו, והיא הייתה מכונה חורבת רבי יהודה חסיד, גם אחר שחזרו תלמידי הגר"א ובנו אותו מחדש. גם בימינו, בתשכ"ח, חיילי הליגיון הרסו, ורק נכונה הוא נבנה מחדש. ואולי גם זה סימן לבניין חומות ירושלים, שאנחנו היום בחובק, חובת רבי יהודה חסיד נמלטה. ואז הערבים תבעו מכל אשכנזי שבא לגור בירושלים לשלם את חובותיהם, לכן רבים בני אשכנז שרצו לגור בירושלים, לא יכלו לבוא לירושלים, או שהתלבשו כבני ספרדים. עד שהוסדר עניין החובות, מכל מקום לעלייה הזאת הייתה השפעה ברוכה לגולה. למה? כיוון ששלוחים יצאו מהארץ לאסוף כסף לשלם את החובות שנשארו אחריהם, שלוחים האלה לא רק גבו כספים אלא גם פרסמו בחוץ לארץ את חשיבות בעלות הארץ. מהכישלון של עלייה זו למדנו כי צדקו תלמידי הגר"א שבניין הארץ צריך לקשור בין בניין רוחני לבין תשתית ארצית, צריך לקשר, צריך לשני הדברים האלה. בשנה זו, ב-1700, נולד רב ישראל הקרוי על שם טוב, בעל שם טוב. הוא חיזק את המוני בני ישראל בקיום המצוות וגם בעניין ארץ ישראל, וגם הוא יצא לדרך, רצה לבוא לארץ, לא הגיע, הגיע רק לטורקיה וחזר. נאלץ לחזור. נרדו, רב נחמן מברסלב, ביקר בארץ, הוא כן זכה להיכנס לארץ, אבל חזר. אבל רב נחמן מברסלב השאיר אחריו הרבה הרבה תפילות של תשוקה להיות בארץ ישראל. אבל כמה מגדולי תלמידי הבעל שם טוב עלו הארץ וחזקו את היישוב בטבריה. זה היה בעל פרי הארץ, היה עוד כמה תלמידים חשובים שעלו לארץ וחזקו את היישוב. תק"ף, 1740, זמן זהו השחר של האלף השישי. הגר"א הגיע בגיל זה, בשנה זו לגיל 20, חש צורך להתחיל בפעילות למען הארץ. הוא עצמו ניסה לעלות לארץ, אבל משמיים ענו זאת בידו. הוא עשה זאת דרך תלמידיו. 1746, תק"ז, תחילת עליית תלמידי בעל שם טוב. הראשון שעלה היה גיסו רבי גרשון מקיטו. כעבור זמן רב, לא זמן רב, עלו עוד תלמידים ועלו להשתכנו בטבריה. למה? כי בטבריה כתוב זה המקום האחרון ששם גלתה סנהדרין, ומשם תקום מחדש
והמשיח התגלה ראשונה בגליל, לכן התיישבו שם. יישוב זה לא התבטל עד ימינו, לא כמו שקרה. היה עוד ניסיונות קודם לבנות את, את הטבריה. דון יוסף הנשיא, שהיה משנה למלך לסולטן בטורקיה, בנה את חומת טבריה וגם חיזק יישוב יהודי, וזה לא הצליח. גם אחר כך בא רב חיים אבו לאפיה ולא הביא להמשך המקובל. לא כן. מאז שתלמידי הבעל שם טוב באו ואחר כך הוא תלמידי הגר"א, התחיל הגאולה לבוא. אז, מאז היישוב היהודי התחיל רק לגדול ולגדול ולגדול. לא כך היה בהם בצפת שהגיעה בית יוסף, והיה השקיעה. היה בנייה של טבריה וגם הייתה השקיעה. מאז שתלמידי הבעל שם טוב ותלמידי הגאולה באו, מאז כל הזמן אנחנו מתקרבים יותר ויותר לגאולה ללא נסיגה. חשוב שנזכור את הדבר הזה. ב-1772 נולד משה מנטיפיורי. רב משה מנטיפיורי, זכר צדיק לברכה, עשה רבות למען היהודים בעולם, במיוחד לבניין הארץ. כמה שכונות שהוא עזר לבנותם בירושלים קרויות על שמו, כמו ימין משה, שהיא שכונת משכנות שעננים חוץ לחומה בסמוך לה, מזכרת משה, זכרון משה, כולם על שמו של משה. 1774, מלחמת העצמאות של ארצות הברית. נגד אנגליה. מלחמה זו הקימה לאחר מכן את המעצמה הגדולה ארצות הברית, שמסייעת כל הזמן ליהודים. אם ביותה מקלט לפליטים שבאו אחר הפוגרום ברוסיה, והפליטים שבאו אחרי שואת אירופה, ארגוני החסד כמו הג'וינט ואחרים סייעו ליהודים במקומות רבים בעולם. מלחמת העולם הראשונה, לפני שאמריקה נכנסה למלחמה, האוניות מלחמה שלהם היו מביאים מזון וכסף ליהודי הארץ. שקודם במקור הפרנסה שלהם היה מאירופה, ובאירופה אי אפשר היה לשלוח כי הייתה מלחמה. אז אמריקה הביאה את הכסף, ואז עד היום היא מסייעת ליישוב היהודי בארץ. יהודים סייעו לאמריקאים במלחמתם, בכך שהשיגו הלוואות לג'ורג' וושינגטון. אולי זה הביא את היחס המיוחד של ארצות הברית היהודים, כי הם עזרו לארצות הברית להיבנות. וכשהאמריקאים דואגים ליהודים, אומר החפץ חיים, יחס זה זיכה אותם בהבטחה של מרן החפץ חיים, שאמר שמדינת חסד זו ליהודים, ולמעשה לא רק ליהודים היא עוזרת גם להרבה עמים, במידה שאין דומה לה במדינות אחרות. מה שאמריקה עוזרת לכל העולם, אין דבר כזה. היא מסייעת, היא שולחת כסף לכל כך הרבה ארצות. על שטר של הדולר האחד יש מגן דוד בצורת 13 כוכבים. ורגילים, לחשוב, או אם זה אגדה או אמת, אני לא יודע, אבל ככה מספרים, יאחל זה כתזכורת להכרת הטוב של האמריקה ליהודים שעזרו להקמתה. 1778, נסתכל, 4 שנים הבדל, זה 74, זה 78, מהפכה הצרפתית. מהפכה הצרפתית, מהפכה שהבריזה על שוויון לכל, גם ליהודים. לאחר מכן, נפוליאון שכבש את אירופה בשנה המהפכה גרם לכך שבמשך השנים קיבלו היהודים באירופה שוויון זכויות. ואף כי הרבי מבלטניה התפלל למפלתו של נפוליאון, כי חשש בשוויון הזה שלא יגרום חלילה חולשה בדת, וכך קרה גם באמת, שהיית רואה וזה עובדה. אבל הוא בתואר המנחם מנדל מרימינו גרם שזה יקדם את המשיח. זכה הרבי מבלטניה לראות במפלתו. אך בכל זאת, בכל שנפוליאון ניצחה, מה היא ניצחה, היא הביאה את השוויון ליהודים בעולם. אשר לאחר מכן תורגם לזכות על ארץ ישראל בארצת בלפור באום ועוד. 1805, תחילת עליית תלמידי הגר"א. בשנה זו, תקס"ו, זה שנה בגימת המשה בן יוסף, התקבצו התלמידים בעיר שלוף ותכננו את עלייתם לארץ. שנה אחר מכן, עלה ראשון, המנחם בן שלוף, בשנה תקס"ט עלו קבוצה גדולה לקראת שנה תקע"ו, כנגד הכתוב תקע בשופר גדול לפרטינו, האמינו רבה. 1808 נולד רב שמשון פייל הירש, שהוא פיתח שיטת הסבר ליהדות ומצוותיה וחידש בכך את הקשר של הרחוקים מהיהדות. עיקר שיטתו התבטא בכך שאין לסגור את היהדות בגטו, אלא יש להוציאה למרחב כדי לכבוש את כל החיים בתורה. שרה שנירר, שהושפעה משיטתו, היא ייסדה את תנועת בית יעקב, שהייתה מהפכה מהגדולות ביותר בחינוך היהודי. תקע"ר, מ-1807 עד 1837, סבל רב עבר על תלמידי הגר"א באותם שנים. מגפות קשות,
הפילו חללים. אלמנות ויתומים בבור נותרו ללא סיוע, גם הערבים רצו אותם. הגיעה שנת אחרי, שזה כבר כל התור, התחילה הקלה מסוימת. אחרי שמוחמד עלי, משה ממצרים, כבש את ארץ ישראל, הוא מרד בה, שהוא היה מטעם הטורקים, משה ממצרים הוא מרד ושלט על הארץ. הוא התייחס ליהודים ביתר הפנים, לכן קראו לה בשנים האלה עד תפרי תקופת הייסורים. והחזיקו מעמד רק משום שראו בזה חמדי משיח. תף קוף עין. באותו שנה נולד המסוע מסלט, שהקים את תנועת המוסר שחזקה את העולם היהודי, בעיקר את העולם הליטאי ועולם הישיבות. המשגיחים הרוחניים שקמו בעקבות תנועת המוסר העלו את הרמה הרוחנית של כלל ישראל, והרי עיקר הישיבות בימינו הם בארץ, ומובילים לכך שהבן לחוץ לארץ משתקים בארץ, וגם חלק מן הגאולה. 1804. רעידת אדמה בצפת. רעידת אדמה בגליל, היה רעידת אדמה שהרסה את כל צפת. נהרגו 2,000 יהודים, שזה היה שליש היישוב היהודי בארץ. היו בסך הכל 6,000 יהודים בארץ ו-2,000 נהרגו. העיר צפת נהרסה כליל. החתם סופר גרס שזה עונש, שעזרו את ירושלים לטובת צפת. תלמידי הגר"א שניצלו עברו לירושלים ושם בנו את מוסדות העיר, ואחר מכן יצאו מהחומות ובנו את השכונות החדשות. היום הנשיא החדש ריבלין הוא תוצר של המשפחות האלה, תלמידי הגר"א. לכן הוא כנראה זכה לקבל את הכבוד הזה. השם בנו את ארץ ישראל. אחר כך נבנתה פתח תקווה שהייתה עימנו בשורות המתחדשות על ידי צירוף תלמידי החתם סופר. ויש לקשר את רעידת האדמה הזאת למה שנאמר סוף סוטה שבעקבות המשיך הגליל יחרב, וזה היה חלק מה... 1805, לידת החופץ חיים. חופץ חיים לא רק היה צדיק לעצמו, הוא עשה רבות כדי לקרב את הגאולה. ראשונה חיבר את ספרו החופץ חיים על שמירת הלשון, במיוחד באיסור לשון הרע, כיוון שהחורבן היה בגלל שנאת חינם ועוון לשון הרע. הוא המשיך לחבר את הספרים בעבוד חסד ושם עולם, שהרי אמרו רבותינו, רוצה להינצל ולא שום אשר יעשוי בתורה בן החסדים. אחר כך הוציא לאור הספרים על קודשים, חבר גם כן ריף על קודשים, כדי להכין אותם לקראת בעניין המקדש. עוד כמה וכמה ספרים חשובים שראה את חשיבותם לדור. אבל הסיפור העיקרי היה משנה ברורה, שהפך להיות השולחן ערוך השני של כלל ישראל, בעיקר לאלה המינים בפי רבו. הוא ציפה למשיח בכל כוחו, ומכתביו מלאים מזה, והשפעתו בזה הייתה גדולה. תלמידו הגדול הרב מפונוביץ' שפעל רבות להקים תורה בישראל, כנראה שהיה זה מתוך השפעת החופץ חיים. אז אנחנו היום נעצור פה, בחופץ חיים, הגענו לדרך של החופץ חיים.